אחת אחת שהיו חוקרים, זאת אומרת, כפי שאנחנו שמים לב, הקבצן שהוא איש אמת, איש חסד האמת, הוא לא מבקש ממך להאמין לה, הוא אומר לך, והראיה, בוא אני אתן לך ראיה, כל דבר ודבר הוא אומר לך שיש ראיה, הוא לא סתם אומר לך, אני אתן לך את החיים הטובים שלי, כן, זה תהיה בדוגמה, אומרים לך, אם אתה תעשה מצוות, אתה תקבל גן עדן, אבל מי אמר שהגן עדן הזה זה טוב בכלל? מי אמר שזה טוב? אולי הגן עדן, אולי לשבת ליד אלוהים, שהוא השטן בכלל, אולי זה הדבר הכי רע בעולם. הקבצן לעומת זאת, שהוא אומר, אני אתן לכם את החיים הטובים שלי, הוא אומר, אני גם אסביר לכם מה זה החיים טובים, ואני גם אגיד לכם מה הראיה שבאמת יש לי חיים טובים, ומה זה החיים טובים, ואז אני אתן לכם אותה מתנה. בכל מקרה אומר, הראיה, כי פעם אחת היו כת אחת, פעם היו קבוצה, ובעצם רבי נחמן פה מדבר על כל בני האדם בעולם, זה בעצם הקבוצה, שהיו חוקרים, ישבו וחשבו, באשר שכל חיה, יש לה צל מיוחד, שבזה הצל דייקה היא רוצה לנו עכשיו. זאת אומרת, אם אנחנו נלך ואנחנו נבדוק את עולם החיות, אנחנו נראה שלכל חיה וחיה יש צל מיוחד שבו היא רוצה לשכב. מה זאת אומרת יש לה צל מיוחד? הכוונה היא שיש פוזיציה מסוימת שבה היא מרגישה בנוח. זה הכוונה, זה לא שמש צל. הכוונה, כל חיה וחיה יש משהו אחר שמרגיע אותה. וכן הצל מיוחד לכל חיה וחיה, כי כל חיה וחיה בוחרת לאיזה צל, ובאותו הצל דייק היא רוצה לשכון שם, כפי הצל המיוחד לה. וכן יש לכל עוף, והעוף, ענף מיוחד, שבאותו הענף דייק הוא רוצה לשכון. גם הציפורים, כל ציפור רוצה לשבת על ענף אחר. דווקא על ענף אחר. שמה הכוונה? הכוונה שכל כוח בעולם, יש משהו שמאזן אותו. זה הנמשל של הדבר. כל חיה, כל חיות, כל רצון, יש משהו שאתה ממלא אותו. וכל רצון אתה צריך למלא אותו בדבר אחר. אתה לא יכול למלא את הרצון לדבר אחד בדבר אחר. אתה צריך לכל רצון לתת את המילוי של אותו הרצון. ועל כן חקרו, אם יכולים למצוא אילן כזה, אשר בצילו ישכנו כל החיות, שכל החיות יהיו בוחרים ויתרצו לשכון בצל אותו אילן, ועל ענפיו ישכנו כל ציפורי השמיים. מה זאת אומרת? ולכן ישבו אותם חכמים, אותם חכמי רוח, וחקרו האם באמת יש אילן מסוים, האם באמת יש מקום מסוים שכל הבעלי חיים הסכימו לשבת מתחתיו, וכל הציפורים יוכלו לשבת על הענפים שלו, וכולם יהיו מרוצים מהצל של האילן ומהענפים שלו. שמה נמשל? הכוונה היא, הם חיפשו תובנה מסוימת, הם חיפשו משהו מסוים, שכאשר הם יגיעו אליו בעצם, אז כל הרצונות של האדם יוכלו בבת אחת להתאזן. זה הנמשל של העניין. הם בעצם חיפשו אילן, חיפשו משהו מסוים, שכאשר האדם יגיע אליו, אז עליו יוכלו לשבת כל הכוחות יהיו באיזון מוחלט. לדוגמה, בן אדם יש לו הרבה רצונות, ואז הוא אומר, בוא נבדוק אם יש דבר אחד שאם יהיה לי אותו, זה מעלה לי את כל הרצונות שלהם. את כל הרצונות האפשריים של כל האנשים בעולם. זה בעצם מהות מה שהם חיפשו. שזה בעצם, במילים אחרות, הם חיפשו איך אפשר להיות מאושרים. איך, מה הוא אותו דבר שכאשר יהיה אותו לאדם, האדם בעצם יהיה מאושר בשלמות. זה בעצם מה שהם חיפשו. וחקרו שנמצא אילן כזה. חשבו, נראה לנו שיש דבר כזה, שכנראה יש איזה משהו שאם אנחנו נגיע אליו, אז באמת, כשהאדם יהיה לו אותו, אז כל הציפורים וכל החיות יהיו מרוצים. מה הכוונה? שכל הרצונות של האדם, כל הכוחות, כל הדעות המנוגדות, כל הרגשות, כל התסכולים, כל הקונפליקטים, כולם יהיו מרוצים. וחקרו שנמצא אילן כזה, אמרו, יש דבר כזה. שהם דרך אגב שיקרו, כי למה הם שיקרו? בוא נחדד אחרת, אוקיי, הם לא שיקרו. הם חקרו שנמצא אילן כזה, למה, מה הקטע? ורצו ללך לשם, אל אותו אילן. עכשיו, מה פה? ואז הם רצו ללכת לאותו אילן. למה? כי העונג המופלא שיש שם אצל אותו אילן, אין לשער. כי יש שם את כל העופות וכל החיות, ואין שם שום מזית משום חיה, וכל החיות מעורבים, וכל המשחקים שם, ובוודאי הוא תענוג מופלא מאוד להיות זה אצל אותו אילן. ואיפה פה השקר? השקר הוא שכל זמן שלא הגעתם אל האילן, אל תהיו בטוחים שיש כזה אילן. חקרו שיש כזה אילן. מי אמר שיש כזה אילן? מה שהיה צריך להיות? חקרו שאולי יש כזה אילן. כל זמן שאתה עצמך לא הגעת אל האילן, לא ראית אותו במו עיניך, אל תגיד יש כזה אילן. אולי השכל שלך טועה. מה אתה בטוח שיש כזה אילן? אני אגיד גם הפוך. כל זמן שאתה לא עברת בכל הגלובוס,
בכל המקום כולו, וראית שאין כזה אילן, אז אל תגיד שאין כזה אילן. כי יש גם הרבה אנשים, מה זה בעצם אומר? כל זמן שלא הגעת לשכל של האחדות, אל תגיד שיש דבר כזה. וכל זמן שלא הגעת לשכל מוחלט, דהיינו בסוגריים, שכל של אחדות, שאין דבר כזה שכל של אחדות, אז אל תגיד שאין דבר כזה שכל של אחדות, כי אנשים כל הזמן משקרים. או שהם משקרים שאפשר להיות מאושר, או שהם משקרים שאי אפשר להיות מאושר. יש בעולם שלנו הרבה שקרנים, יש כאלה שמשקרים שבן אדם לא יכול להגיע לשלמות. ויש כאלה שמשקרים שבן אדם כן יכול להגיע לשלמות. יש שני משקרים, למה שני משקרים? כי כל זמן שאתה עצמך, אם לא הגעת לשלמות עדיין, אז אל תשקר ותגיד אפשר. כי מי מחשב שאפשר, אולי אי אפשר, אולי אין דבר כזה שלמות, עוד לא הגעת אליה. וגם להפך. כל זמן שאתה לא בדקת את כל האפשרויות האפשריות בצורה אובייקטיבית, דהיינו במילים אחרות, לעולם לא, כי אתה אף פעם לא יכול לבדוק את כל האפשרויות בצורה אובייקטיבית, אז אתה תגיד שאין דבר כזה שלמות, אולי יש דבר כזה שלמות ואתה לא יודע שיש, למה אתה משקר? זה השקרים של העולם, כן, כולם משקרים כל הזמן. וכולם משקרים גם את שני השקרים בו זמנית. הם מצד אחד משקרים שיש כזה שלמות, כי הם כל הזמן רוצים להתקדם בחיים, ומצד שני גם משקרים שאין דבר כזה שלמות אמיתית, ולכן הם נדפקים. הכי טוב זה להיות אמיתי. תגיד, אני לא יודע אם יש כזה דבר, או אין דבר כזה שלמות, ותחפש אותו. אם בא לך, לא בא לך, זה גם בסדר. אבל לא לשקר ולהגיד אי אפשר לדעת. יש בעולם שלנו מלא מלא שקרנים ומללים, כי זה מסכנות, להיות שקרן זה עונש. אתה המוח של הבן אדם סובל, כי הוא משקר. והם משקרים ואומרים שיש דברים שבן אדם לא יכול לדעת. אי אפשר לדעת, אין תשובה, שכל מוגבל. עכשיו, מה הכי משוגע פה בסיפור? כי אם אותו בן אדם אומר שהשכל של האדם מוגבל, או שכל מוגבל, אי אפשר לדעת שום דבר בשלמות, אז אם אתה עצמך אומר שאי אפשר לדעת שום דבר בשלמות, למה אתה אומר שאתה בטוח שאי אפשר לדעת שום דבר בשלמות? הרי אם אתה לא יודע שום דבר בשלמות, אז אתה בטוח בזה עצמו. אם אתה אומר שהשכל שלך מוגבל, שאתה לא יודע הכל, אז למה אתה כל כך מדבר בנחרצות שאי אפשר לדעת את הכל? אולי כן אפשר לדעת את הכל, אתה רק לא יודע איך. אולי. כל דבר בדבר שבן אדם אומר, פשוט שישאל את עצמו, אולי ההפך הוא הנכון? אולי, מי אמר? אולי בדיוק ההפך נכון? אולי יש אפשרות ואתה לא יודע. אולי אין אפשרות ורק נדמה לך שיש אפשרות, יש שני צדדים אולי. תחפש את האמת, תהיה אמיתי, תגיד אולי, תגיד אני לא יודע, אל תשקר. כל מקרה הם שיקרו. הם אמרו שנמצא אילן כזה, ורצו כבר ללכת לשם, ולמה זה השקר? כי תכף, כי מה כתוב פה, תכף נסביר גם ממש מה נקרא הפסקה, וחקרו לאיזה צד צריכים ללכת לבוא אל אותו אילן, אז הם אמרו, טוב, איך אנחנו נגיע עכשיו לאותו אילן? ונפל מחלוקת ביניהם על זה, ולא היה מכריע, כי זה אמר שצריך ללכת לצד מזרח, וזה אמר שצריך ללכת לצד מערב. עד שלא היו יכולים להכריע לאיזה צד צריכים ללכת לבוא לאותו אילן. זאת אומרת, אתם לא ידעו את הדרך עדיין איך להגיע לאותו אילן. אז אם אתה לא יודע את הדרך להגיע לאותו אילן, אז מי אמר לך בכלל שהאילן קיים? זה לא שאתה אומר, הנה, אני יודע את הדרך, אני הולך בה, הנה, אני רואה אותו, יש אילן. אבל עוד לא הלכת לשם. אז למה אתה משקר ואתה אומר שיש אילן? תגיד, אני אחפש אותו. למה לשקר? בכל מקרה, נחזור עכשיו טיפה אחורה. אז חקרו שנמצא כזה אילן. זאת אומרת, הגיעו למסקנה, להבנה, שזה בעצם מרמז על כל אחד ואחד, שמבין שיש דבר שקוראים לו עושר, שאם הוא ישיג אותו, יהיה לו את הכל, ואם הוא לא ישיג אותו, לא יהיה לו שום דבר, כמו שרבי נחמן אומר, כמו שאמרו, שאלו אותי, לכן אני כבר יענה עכשיו תוך כדי, שאלו אותי עם דעת חסרת מה קנית, ועם דעת קנית מה חסרת. אם יש לך דעת, לא חסר לך כלום. אם אין לך דעת, לא חסר לך שום דבר. מה הכוונה? אם יש לך את השכל של האחדות, אם אתה מבין שהכל אחד, מה יכול להיות חסר לך? כי כשהכל אחד, אתה לא יכול לחוות חסר, כי יש אחדות. חסר פירושו דבר שנפרד מדבר. יש שינוי. אם אין שום שינוי, אם אין שתי ישויות, מי יהיה חסר את מי? בכל מקרה, חקרו שנמצא כזה אילן, גילו שיש שכל של אחדות. ורצו ללכת לשם, כולם רצו ללכת לשם. למה רצו ללכת לשם? כי העונג המופלא שיש שם אין לשער אותו, כי יש שם את כל העופות וכל החיות. עכשיו שימו לב, רבי נחמן אומר, כי מתחת לאותו אילן שיש שם את כל ה... שכל החיות וכל העופות מסכימים להיות שם, יש שם כנראה דבר מאוד יפה, למה? כי כל הבעלי חיים ביחד וכל הציפורים ביחד וכו' וכו'. ושימו לב מה רבי נחמן אמר, אמר, אין שם שום היזק, זאת אומרת ששום חיה לא מזיקה לשום חיה, מה שנקרא בגדר זאב עם כבש,
ונמיר הגדיר בעד שהכוונה היא שהרבי נחמן אומר שכל ההפכים התאחדו כי הכסילים הדתיים שצריך לרחם עליהם, מסכנים, הם חושבים, וגם זאב עם כבש, הכוונה שהזאב באמת יגור עם הכבש. ככה הם חושבים, אנשים אומללים מסכנים, כבר הסברתי למה זה לא יכול להיות כפשוטו, כי נגיד שהזאב לא יטרוף את הכבש. אוקיי, והכבש, אז מה יאכלו? יאכלו עשבים. ואז מה הם יגידו? יגידו, אבל כשיבוא המשיח, אז וגם זאב עם עשב, שהזאב, שהכבשים גם כן לא יאכלו עשבים, ולניח שהכבשים לא יאכלו עשבים, אז מה ישתו מים? אז ראינו, לא, וגם כבש עם מים, שהכבש גם לא ישתה את המים, ואחר כך בוא נגיד שהכבש לא ישתה יותר מים, יחיה מהאוויר. אז אחר כך גידו, וגר מים עם אש, כי עכשיו המים מחבים, האש מחבא את המים. המים מחבים את האש, והאש מיידה את המים, נגידו, לא. אנחנו רוצים שכשיבוא המשיח הבא, שגם בכלל המים לא יחבו את האש, ואחר כך נגיד שזה יקרה, נגידו, לא, אבל אנחנו רוצים שגם זה חולה וחולה. מה שאני בא לומר, והנפרדות תמשיך לעבוד כפי שהיא, אז זאב יטרוף את הכבש וכו' וכו'. אבל, זה מה שרבי נחמן כתב, וכתב, וכולם משחקים שם. הוא לא אמר, הם יושבים דוממים, הם לא דוממים, הם משחקים שם. הם מה זה משחקים? הם רבים אחד עם השני, רבים, טורפים, עושים אותו דבר. אלא מה? שאין שם שום היזק. שאתה חווה את זה כמשחק, זה הרעיון כולו. שאתה חווה את הבלגן של היער כמשחק, לא כשדה קרב, אתה, בתוך שדה קרב אתה חווה את זה כיצירת אמנות ולא כשדה קרב. ובוודאי הוא תענוג מופלא. למה זה תענוג מופלא? כי אז רק זה נקרא החיבור של כל ההפכים. למה רק זה? כי אם נגיד שהם לא רבים אחד עם השני בכלל, זה אחדות פשוטה, זה מסכן, זה לא רציני. החיבור של ההפכים פירושו, שיש לך אחדות ונפרדות בו זמנית, שגם בצד אחד יש שם אחד טורף את השני, וגם בצד שני זה בעצם הכל אחד. זה המהות של האילן. שזה השכל של האחדות שהוא יותר גדול ממה שאנשים חושבים אחדות. אנשים חושבים אחדות, הכוונה הכל אחד. אחדות פירושו, הכל לא אחד. בדיוק הפוך, ואף על פי כן הכל אחד בו זמנית. שניים בו זמנית. הפוכים, זה לא מסתדר, נכון? יפה, לכן זה כל כך יפה. כי אם זה יסתדר, אז זה יהיה הדבר הכי יפה בעולם. בקיצור, רצו להגיע לאותו אילן, לאותו שכל, לאותו הבנה, שכאשר יש לך אותה, אז כל החיות, כל הכוחות שבך רגועים, כל הרצונות שבך רגועים, שהזמן הרגועים, שאתה גם יכול, נגיד, הבודהיזם אומרים, אל תיקשר רגשית. הפוך אומרים, תיקשר רגשית, אבל זאת אומרת, שום כוח לא רגוע. כל מה שתעשה, יהיה לך חיסרון בצד השני. אבל באותו אילן, כל החיות רגועות. מה זאת אומרת כל החיות רגועות? כמובן שאתה גם יכול להגיד להיקשר רגשית, וגם לא להיקשר רגשית בו זמנית. הפוך, דבר מפוכו. איך זה אפשרי? אי אפשר, נכון? חיפשו איך להגיע לאותו אילן. וחקרו, זאת אומרת, זה אפשר, כן? אבל הכוונה, לא ידעו איך להגיע. חיפשו. וחקרו לאיזה צד צריכים ללך לבוא לאותו אילן. ונפל מחלוקת על זה. מה זאת אומרת? עכשיו כל אותם חכמי רוח, הבל ורוח, ניסו לחשוב, טוב, איך עכשיו מגיעים לאותו אילן? מה אנחנו צריכים לעשות כדי להגיע לאותו אחדות שבו הכל אחד, שבו הפכים זה אחד וכו'? מה לעשות? ונפל מחלוקת, ולא היה מכריע ביניהם, כי אחד אמר צריך ללכת לצד הזה, ואחד לצד הזה, מה הכוונה? זה בעצם על השיטות הרוחניות שבעולם. אחד אומר צריך לעשות כך, אחד אומר צריך לעשות כך, כל אחד אומר הפוך מהשני, אחד אומר תהני יותר, אחד אומר תסגף את עצמך יותר. וכמובן שכל הסיפור הזה כולו, על מה הוא מסופר? הוא מסופר על האדם עצמו. מה זאת אומרת מסופר עצמו? כל הקט הזאת של החכמים שחיפשה ולא יודע איך להגיע, זה הכל מדובר על כל אדם באופן עצמאי, כי כל אדם ואדם בתוכו יש את כל החכמים ואת כל הדעות השונות, זה האדם עצמו. לא תלך להיות מאושר, האדם עצמו שמתלמד, איך אני אהיה מאושר, מה אני אעשה? אני אקנה את זה, אני אמכור את זה, אני אתגרש, אני אתחתן, מה לעשות? זה בדיוק המחלוקת שנפלה ביניהם איך להגיע אל האילן. שאדם מתלמד, איך אני אהיה מאושר, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה. למרות שאנשים שמתלמדים מה לעשות כדי להיות מאושרים, הם בעצם יותר גרועים בשיגעון שלהם מהחכמים האלה, כי החכמים האלה לפחות חיפשו את האילן. זאת אומרת, האדם שמתלבט אם לקנות או למכור, או מה לקנות, הוא אומר, מה יעשה אותי מאושר,
הוא בכלל טיפה, האנשים הרגילים בכלל טיפשים, למה? כי הם מתלבטים לגבי דבר שגם כאשר יהיה לך